שלום לכם, שבוע טוב. שוב תאונת פגע וברח קשה, מקוממת אפילו יותר. שתי נערות, חברות נבחרת הנוער באתלטיקה, פצועות במצב קשה ובינוני, לאחר שטרקטורון דרס אותן במהלך אימון. בקבוצת הרצים טוענים שהרוכב דרס אותן בכוונה, לאחר שהעירו לו על אופן הרכיבה שלו, על התאונה שאולי גדעה את הקריירה של הצעירות, ועל המצוד אחרי הרוכב, הכתבה של ברנו טגניה. משפחתה של טיגיס ביטו בת ה-15, ההבטחה הגדולה של נבחרת האתלטיקה לקראת אולימפיאדת ריו ב-2016, מתפללת שהבת תוכל לשוב למסלול המרוצים כמה שיותר מהר. ועוד אחת מרגישה, כואב לה. טיגיס נפצעה קשה וחברתה רדאית, גם היא אצנית בנבחרת ישראל, נפצעה באורך בינוני בתאונת הפגע וברח סמוך לקיבוץ גבעת ברנר שבשפלה. טיגיס ביטו השתתפה לפני כמה חודשים במלטה באליפות עולם באתלטיקה לבתי הספר. יואל, תגיד לו שהביסד. זה קרה אתמול בערב במהלך אימון ריצה של נבחרת ישראל לנוער באתלטיקה. טיגיס ביטו ורדאית בלטה היו חלק מקבוצה שרצה בשטח הפתוח סמוך לקיבוץ. קבוצת הרצים הייתה רק בתחילת הריצה. כאן בקילומטר ה-50 נהג הטרקטורון פוגע בהם בעוצמה, פוצע 4 בנות, לאחר מכן נמלט מהזירה. פתאום אני שמעתי את זה בום, אז נפלנו, אני בטגיסט. לא עשינו כלום ולא שמענו אותו ולא כלום. פשוט דרס אותנו ברח. באותו רגע, כולנו עפנו לפה. וודאג'ה זוואדיה, מבחי רצי המרתון בישראל, והמאמן של הנערות שנפצעו, חזר היום לזירת התאונה ושחזר את הרגעים הקשים. טיגיסט נפלה בו, שנפצע הקשה, מכיוון שהוא בא מפה, חתך את הרסק לה את הרגל הימין. אני אפילו עדיין לא דיברתי עם רופאים. האם היא מסוגלת בכלל לקום וללכת? תעזוב את החלום שחלמה להגיע ולא הוכיח לכולם. זה לא זה. במשטרה חושדים כי הנהג פגע במכוון בשתי הצעירות, לאחר שהמאמנים העירו לו על נהיגתו הפרועה. בשעה זו עדיין מתנהל המצוד אחר הנהג. מפקד מחוז המרכז ניצב ונצי סאו הטיל את החקירה על צוות חקירה מרחבי מיוחד, ואלה כבר החלו במשימה. גם בני המשפחה של הצעירות שנפגעו מקוות שהמשטרה תגיע לדורס כמה שיותר מהר. פראי, חסר אנוש, חסר לב, וחותך לה בצורה אכזרית. וגם אני אומר עכשיו דרככם, שיסגיר את עצמו, שיבוא לראות את הילדה, שיבוא לראות אותה. אולי, אולי, יתחיל לחשוב פעמיים. אולי. הגזרות הכלכליות כבר כאן.